שלום. הרבה מאוד שנים היה לי מאוד קשה הסיפור הזה שאברהם כל כך נאבק, מתווכח על הצלת סדום. בשביל מה? אם אנשי סדום כל כך רעים וחטאים להשם מאוד, כמו שהתורה בעצמה מתארת, את ההתנהגות המינית שלהם ואת ההתנהגות האנושית שלהם, אם אתה, אברהם, משמר את סדום, אתה מרחם על הרשעים האלה, אז היו עוד הרבה מאוד אנשים שסבלו מהם. מה זה הדבר הזה? שמעתי פעם מאבא שאמר, שזה בדיוק הדיבור של אברהם, שאומר שיהיו 10 צדיקים בתוך העיר, אז כמו שמסביר אבן עזרא, הם משפיעים, מתקנים את העיר, לא משאירים אותה בקלקולה, ולא נמצאו 10 צדיקים. כי התוצאה של הוויכוח של אברהם, זה לייצר מעם ישראל עם שמתקן עולם במלכות שדי. סדום רק כידוע הייתה כמו גן עדן, כגן השם, כארץ מצרים. מצד אחד גן השם, המקום שבו השם מתהלך, הכי אלוקות, כן? מצד שני, כמו תועבות ארץ מצרים. והנה חרבה, אז הפסדנו את גן השם, נכון? חבל. יש נבואה ביחזקאל, בפרק ט"ז ביחזקאל, שמתארת את הנפילה של עם ישראל. כולם מכירים את התחילה של הפרק הזה, זה פרק מאוד מפורסם. ויעבור עלייך, ויראך, מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך, היי, כולנו מכירים, מזכירים את זה בכל ברית מילה בתחילתה. וגם יש פה תיאור מדהים, איך בשך בשש, ויחסך בשי, והעדך עדי, חכמינו אמרו, זה הכתרים שקיבלנו במעמד הר סיני, והתנה צמידים על ידייך, והרביד על גרונך, והתן נזם על הפך, והגילים על אוזנייך, והתרת תפארת בראשך, ותעדי זהב וכסף, ומלבושך שש ומשי ורקמה, סולת ודבש אכלת, וטיפי ממאוד מאוד, ותצליחי למלוכה. איך הקדוש ברוך הוא מטפח את עם ישראל, הופך אותם לא רק להכי יפים, אלא לעם שהוא ממש כמו הייעוד שלו. אב המון גויים, מלכים אל חלציך יצאו ותצליחי למלוכה. רק שהמשך הפרק הוא הנפילה של עם ישראל, איך הם מנצלים את היופי הזה ואת הכישרון שהם קיבלו מהקדוש ברוך הוא, והם עושים את החטאים הגדולים ביותר, ויש פה תיאור שאומר שירושלים הייתה יותר גרועה מסדום. נורא. זה פרק שקשה מאוד לקרוא אותו. והפרק הזה מסיים ואומר דבר מדהים. הוא מתאר את התועבות של שומרון, את התועבות של סדום, את התועבות של ירושלים, ומסכם ואומר שהקדוש ברוך הוא לעתיד מתקן את כל העולם כולו. משיב את שבות ירושלים, משיב את שבות סדום, ממש כך, ומשיב את שבות שומרון. זה לא יאומן. הגאולה תהיה לא רק שעם ישראל יחזור לירושלים ותיבנה ירושלים והכל נפלא. הגאולה תהיה כשתיבנה השומרון וכשתיבנה סדום. אנחנו בדור שרואים את תחילת הבנייה של השומרון, ברוך השם, והתחילת התיקון של סדום. היום סדום, שהייתה פעם מקום, ים המוות, כך קוראים לזה הגויים. היום זה מקום שכל הפוספטים מוציאים משם. היום זה מקום, אולי אתר התיירות מספר אחת בישראל. פתאום מקום שהיה מקום של מוות הופך להיות מקום שממנו צומחים חיים. ברור שזה לא היעד שעליו הנביא מדבר, אבל זה צעדים לקראת, למקום שבו היעד הוא שאנחנו זוכים לגן עדן כאן בעולם הזה, אבל לא עם קלקול כמו שהיה, אלא עוצמות גדולות של גן עדן עם תיקון. ירושלים, שומרון, כולם חוזרים לעוצמות, אבל לא עוצמות שמביאים וישמן ישורון ויבעת, אלא עוצמות שמביאים אין השכינה שורה אלא על חכם וגיבור ועשיר. אמן ואמן.
רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.